מצא על שום מה? כתבה ריקי זקן. מצא על שום מה? קשה ודקיקה ולא מתנפחת, משמרים איננה מושפעת. עגולה או מרובעת. ממצרים יצאנו נחפזים עד מאוד. בצקנו ללחם לא הספיק לטפוח, על כן אכלנו מצות. לא חמץ, לא לחם, לא חלות, לא היו ברירות, היו רק מצות. אשר הסביעו כל בטן רעבה בשעה לחוצה, שכולם ממהרים לנוס ממצרים. אין זמן לחכות, אכלנו מצות.